8 שנים של פיתוח מוצרי הידרציה מובילים, שמיליונים סומכים עליהם. בין אם בטבע, בעיר או בדחיפת גבולותיכם, לעיין 8 יש את הבקבוק המושלם בשבילכם. מציגים רום, רבייב ואורבן. 3 בקבוקי מים פרימיום בצבעים וגדלים מגוונים שיתאימו לסגנון שלכם. עם בידוד וקום מנחושת, הם שומרים על המשקה חם או קר עד 10 שעות. מעוצבים ונבנים לעמידות, ביצועים וסגנון. הרום בנוי להרפתקה. קפה חם בבוקר או מים קרים ביום חם, הרואה מספק. פקק ההברגה המדויק שלו אטום לחלוטין בפני דליפות. ידית הסיליקון העמידה והנוחה מבטיחה אחיזה טובה גם כשהיא רטובה, ומגנה על הבקבוק בתנאים קשים. הרואה משקה אתכם בכל מקום. אנחנו מאמינים שהידרציה צריכה להיות קלה, אז תכנו את הרבייב למי שלא עוצר. המכסה האוטם בלחיצה אחת מאפשר שתייה מיידית, ומנעול הבטיחות מרגיע אתכם בתיק. הפייה החופשית מספקת זרם חלק ויציב לשתייה מהירה ללא שפיכה. בסיס הסיליקון מגן על הבקבוק ומשטחים, ושומר על שקט כשמניחים אותו. כשאתם בתנועה, ידית הנסיעה מקלה על התפיסה. מחדר הכושר ליוגה, או סתם ביום עמוס, הרבייב מפשט את ההידרציה. הכירו את אורבן, בקבוק הקשית שמשלים את הסגנון שלכם. הקשית הזורמת במהירות מאפשרת לגימה קלה ושומרת על הידרציה כל היום. הפייה מסיליקון רך היא אנטי-בקטריאלית, למשקה נקי ורענן תמיד. קשית פלדת אל-חלד שומרת על טעם המים הטהור. קיימות מעולם לא הייתה כל כך מסוגננת. בית עיין 8, אנו מאמינים שמוצרי הידרציה צריכים להיות בריא קיימה ולהחזיק מעמד. הצטרפו אלינו להפיכת ההידרציה לטובה יותר עבורכם ועבור כדור הארץ.